בקצרים האחרון ביארנו, בסייעתא דשמיא, שהרמב״ם כותב שעיקר תכלית הבריאה היא האדם. ותכלית האדם היא לדעת את השם, להשיג המושכלות. ואיננו רואות שרוב בני האדם ריקים מן החוכמה, מבקשים התאווה. הם בכלל, כמו שאמרנו, בכלל לא בכיוון. וזה שמקיים את התכלית הזאת, הוא יהיה יחיד בין רבים בדור מהדורות. ומתרץ הרמב״ם שבאמת כל בני אדם שנבראו, כולם בעצם נבראו למטרה לשרת את אותו אחד שמקיים את התכלית, לשרת את הצדיק, כמו שאמרו חז"ל, כי זה כל האדם, וכן לשמש לו חברה. אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם, כמו שנאמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, בפרט את עם ישראל שנקראים אדם. אז יוצא לפי הרמב״ם שאנחנו יכולים אך ורק לשרת או לשמש חברה לצדיק, אבל איך גם אנחנו נזכה להיות חלק מהצדיק? התשובה לשאלה הזאת נמצא בעזרת השם בזוהר הקדוש, כתוב בפרשת תרומה, פרשת נשוא, דף קמ"א עמוד ב'. נשמתה דכל חייב, הנשמה המחיה את כולם, מה שאנחנו אומרים בתפילת שבת ויום טוב, נשמת כל חי, שעליונים ותחתונים תלויים באותה נשמה, והיא המקיימת אותם. ויהי האדם לנפש חיה, אומר הזוהר. צריך להוריק, להוריק, כלומר, להשפיע את שפע הנשמה הזאת מלמעלה למטה, ולעלות, כלומר, לגרום ששפע הנשמה הזאת מתגלה על ידי שאנחנו התחתונים נשאף לקבל. זה נקרא התערות הדילטת, ההתעוררות מלמטה. אז להוריק ולעלות בתיקונים הללו ולגלות לאותה נשמה, וצריך לגלות את אותה נשמה, להוציא אותה מאלם אל הגילוי בכל הדרגות, עד סוף כל המדרגות. צריך לגלות את הנשמה הזאת לכל המדרגות, עד המדרגה התחתונה ביותר, בשביל שתהיה אותה נשמה מצויה אצל כולם ותתפשט בכולם, והנשמה הזאת תתגלה אצל כולם, על מנת שיהיו כולם באחדות אחת. לכן הנשמה של הצדיק יסוד עולם, שהיא הנשמה של נשמת רבנו הקדוש, שבה בעצם תלוי כל תיקון העולם, צריכים לגלות אותה וצריכים לחבר את כולם, מהגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים אליו. וממשיך הזוהר ואומר שמי שמפסיק את שפע הנשמה הזאת, כאילו הפסיק את שפע הנשמה, ועל ידי שהוא מראה שישנה נשמה אחרת חוץ ממנו, שישנה נשמה אחרת חוץ ממנו באותו אחד. בכל אופן, איך אפשר להתחבר מהגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים לצדיק יסוד עולם? איך אפשר להתחבר ולהיות איתו באחדות אחת? תשובה לשאלה הזאת אנחנו נמצא בעזרת השם בפירוש המלבים על תהילים פרק ב', שנאמר שם, נשקו ור פן יענף ותאבדו דרך. אומר המלבים, מה זה נשקו ור? התחברו למבורר מאת השם. ורש"י הקדוש אומר, נשקו מלשון שוקה וחמדה. כלומר, איך אנחנו יכולים להתחבר אל הצדיק המבורר מאת השם? על ידי שאנחנו נשתוקק אליו. זה פירוש הזוהר שאומר שצריכים לעלות, להוריק את שפע הנשמה הזאת מלמעלה למטה ומלמטה למעלה. ונשקו זה לשון השתוקקות, לשון נשיקה, את מי אנחנו מנשקים, את מי שאנחנו אוהבים. נשקו זה מלשון השקה, כמו שמי מקווה, שאנחנו מחברים אותם למי האוצר של המקווה, על ידי זה הם נעשים מחוברים, ואז המחובר לטהור, טהור. כלומר, על ידי השתוקקות ואהבה לצדיק, על ידי זה נעשה חיבור. לכן רבנו הקדוש אומר שעיקר הקשר לצדיק הוא על ידי קשר האהבה, כמו שכתוב, בנפשו קשורה בנפשו, בנפשי חביבה לי כנפשי, אומר התרגום, שהנפשו חביבה לו, אהובה לו כנפשו, וזה בעצם
מה שיוצר את הקשר הזה, ועל ידי זה המחובר לטהור טהור. אז פה רבנו נותן לנו פתרון נפלא, לא רק לשמש את הצדיק ולשמש לו חברה ולהיות אחרי הכל מחוץ לתמונה מה שנקרא, אלא רבנו רוצה שכולנו נזכה להיכלל בו. ועיקר ההתכללות בו היא על ידי קיום מצותיו, על ידי לימוד תורתו, ובפרט בפרט על ידי קשרי אבותות האהבה, שהם יוצרים את הקשר האמיתי, ואז גם אם האדם הוא טמא, על ידי אהבה לצדיק, הוא גורם על ידי זה שהוא נטהר מכל הטומאות שלו, כמו שרבנו אמר, אני נהר המטהר מכל הכתמים. אמן ואמן.